בשמיים מעריכים אדם לפי מה הוא שווה. להבדיל, שתיים יבואו לבנק. אחד יש לו הכנסה קבועה כל חודש, 4,000 שקל. ואחד, 4 מיליון, 10 מיליון, 8 מיליון, 7 מיליון, פעמים שזה מכה יפה, 100 מיליון, 200 מיליון. שתיהם בני אדם, שתיהם נראים מהשורה. אבל הבנק ידבר איתם בתעריפים שונים. זה שמכניס 4,000 שקל, מבקש עכשיו הלוואה מיליון שקל. מיליון שקל, תביא לנו ביטחונות, תביא ערבים, ובוא הנה, ערב משלם. זה לא הולך ככה. החלקו אותו שם. אם יש סיכוי בכלל שיקבל, אולי כן. צריך הרבה ניסים שהוא יקבל. אבל זה שבגלגל שלו יש 50, 30, 20, 100, 200 מיליון, ייתנו לו מיליון שקל כמו 10 שקל. לא רק ייתנו לו, יחזרו אחריו. שהוא צריך משהו מהבנק, הוא בכלל לא מגיע לבנק. הוא רק מעוטט לבנק שצריך, ופחות מ-10 דקות המנהל בעצמו מגיע אליו. הוא לא הולך לבנק. המנהל יבוא אליו, הבנק יבוא אליו. כי הבנק צריך אותו, הוא לא צריך את הבנק. הוא עושה טובה לבנק כשהוא נמצא איתם. להבדיל, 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 גם למעלה. רק למעלה, זה לא עובד בכסף. זה עובד בחלקים אחרים. זה עובד בחלקים רוחניים. מי שיש לי נפש, נקרא דה עשייה, יש לו מדרגה. מתחיל להיות שווה משהו. מי שהתקדם יותר, יש לי מרוח, או מתחילים להסתכל על הקרום במבט אחר. מי שיש לי גם נשמה, או זה כבר מתחיל להיכנס לחוג פנימה. אם כבר בתוך מערכת נכונה של קדושה, של יראת שמיים, של זיגור, יכול להיכנס כבר בעולם ההשגה, והלאה.